אני רוצה לדבר על עוד בית בתורה שלנו, אבל אני רוצה דווקא להתחיל מספר איוב. נחזור עוד רגע לספר עצמו, אבל הרבי מביא עיקרון שבהתחלת העולם, בתחולת המציאות, יש חושך ואחר כך יש אור, והדבר הזה הוא מחייב. ובהקבלה שלנו, אני אחזור עוד רגע אחד עוד יותר אחורה, אבל בהקשר שלנו, אז החושך זה היעדר עיצה, ואור שזה מתגלה העיצה. דרך העולם היא שבאדם אין לו עיצה, וזה לא רק תקלה, אפשר אפילו לומר שעיצה שהיא לא מגיעה אחרי חושך, אז היא באמת לא עיצה. עוד רגע נדבר איזה עיצה הרבי מדבר פה. והעיצה שמגיעה אחרי חוסר העיצה, האור שמגיע אחרי החושך, הוא הפנה אותנו לאיוב. קודם כל להבין מה זה חושך, ודבר שני, להבין את העיקרון הזה של האור שמתגלה מתוך החושך. עכשיו, ספר איוב, הרבי מאוד אוהב את איוב. יש בליקוטי מוהר"ן הרבה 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 ציטוטים מאיוב. והקושי באיוב זה שאתה קורא ככה בריפוף את ספר איוב, אז פחות או יותר כולם נראים שהם אומרים אותו דבר. יש את שלושת הרעים, יש את אליהו, יש את איוב. נראה שהם כל הזמן חוזרים על עצמם, אבל זה לא נכון. יש פה דיוקים שמגדירים בעצם את המהות של האדם והמעבר שלו בעולם, וזה מנקודה של ספר איוב. אז הרבי רוצה, אני חוזר במה שאמרתי, שלפני שיש היצע צריך להיות היעדר היצע. אז הוא מבנה אותנו קודם כל פסוק באיוב, שזה בעצם כבר הסוף, כמעט הסוף של איוב. אחרי שאיוב מדבר, מתווכח עם הרעים, ומתווכח עם אליהו, ומתווכח עם, יש לו הרבה טענות מול השם, אבל בסוף גם השם מתחיל לדבר. וכשהשם עונה לאיוב, אז הוא עונה לו מתוך הסערה, בפרק למד ח', ויען השם מן את איוב מן הסערה ויאמר. זאת אומרת, גם פה האמירה הזאת של התשובה של איוב, הוא חייב להגיע מתוך ההסתרה. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לאיוב, אני שומע אותך, אבל בעצם אתה מפריע. זאת אומרת, מה זאת אומרת אתה מפריע? אתה מפריע לעצמך. למה אתה מפריע לעצמך? כי אתה מחשיך את העיצה. מי זה מחשיך עיצה? במילים. זאת אומרת, בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לאיוב, אתה יש לך הרבה טענות והרבה בירורים, שזה בעצם בירור באמונה. כל הדיבורים של איוב הם בעצם דיבורי אמונה, והדיבור הזה שאתה מחפש את עכשיו איך איוב מנסה לחפש את האמונה,
מחפש את אמונה על ידי שהוא מנסה לעשות איזשהו בירור, איזשהו בירור שכלי, אפשר לומר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מן האדם, ואיך אני עומד מול הדבר הזה, ואיך אני מקיים את הדבר הזה, ואיך אני לא מקיים את הדבר הזה, מה שמוצא ממני. זאת אומרת, הבירור של איוב, גם מול הרעים שלו וגם מול אליהו, זה בירור של, בירור שכלי, אפשר לומר, לנסות להבין איך העולם הזה עובד. וקדוש ברוך אומר לו, אתה לא מבין מה הבעיה שלך. הבעיה שלך שאין לך עיצה. עיצה, כמו שרבנו מסביר מה זה עיצה, שעוד מעט נחזור להבין מה זה העיצה הזאת. אומר לו, אין לך עיצה. עכשיו, למה אין לך עיצה? כי אתה מחשיך את העיצה. אתה מסתיר מעצמך את העיצה, ולכן אתה מסתבך. איך אתה מסתיר את העיצה? על ידי שאתה מדבר. מילים. עכשיו, מי זה מחשיך עיצה במילים בלי דעת? זאת אומרת, זה שאתה כל הזמן, זה לכאורה זה הפוך במבט ראשון. הייתי חושב שבן אדם, כמה שיש לו יותר מילים, יותר דיבורים, זה לא מדובר על קשקושים, ככה הוא יותר מגלה את הדעת בעולם. כי אנחנו יודעים שהמילים שלנו זה הכלים שיש לנו כדי לנסות לברר דברים. אני שואל, אני מברר, אני מקשה, אני עונה. ולכאורה הייתי חושב שאיוב עושה בדיוק את מה שצריך לעשות. אתה צריך לברר את דרכי האמונה, צריך לברר איך להתקרב להשם. אנחנו מדברים על נפילת האמונה. אז תדבר, תשאל, תלמד, תעלה קושות, תעלה שאלות. הקדוש ברוך אומר הפוך. אתה מסתיר את העיצה כי אתה יותר מדי מדבר. ואתה מסתיר את הדעת. עכשיו, עוד רגע נחזור רגע להבין מה זה הנקודה הזאת של העיצה. איך שרבן אומר את זה, זה לא עיצה במובן הרגיל של עיצה. אלא זה עיצה מסוג אחר. ואז, אז רבנו אומר, אל תעשה חושך על ידי ריבוי המילים שלך, אל תעשה הסתרה, בעצם צריך קודם את ההסתרה, זה בסדר שאתה מדבר, ובעצם זה בסדר, כי אנחנו אמרנו שצריך קודם חושך, קודם צריך היעדר עיצה, ואחר כך צריך עיצה. אז הוא כאילו אומר לי, יום, זה בסדר שאתה מקשקש, זה בסדר שאתה מדבר, אבל עכשיו תשתוק. כי עכשיו אתה לא נותן לעיצה להתגלות בעולם. ואחר כך, כשהתגלה העיצה שהוא בחינת עומק, אני חוזר לקרוא בליקוטי מורן, כשנתגלה העיצה שהוא בחינת עומק, מבחינת מים עמוקים, זה בחינת מגלה עמוקות מני חושך. מגלה עמוקות בלי חושך, אז זה כבר קשור לטענה שיש לאיוב מול אחד הרעים, מול צופר הנעמתי. וצופר הנעמתי הוא בעצם אומר לאיוב שאתה לא מבין, אתה לא יורד לעומק שמה שהשם מוצא. זה בעצם הטענה שלו, זה בעצם הטענה של כולם. אבל בסוף זה גם הטענה של השם, אתה לא מבין. אבל כל אחד מהם הוא קצת אחר. אז בפרק י' באיוב, אז צופר הנעמתי אומר, מה אתה מבין, מה אתה יודע, החקר אלוקה תמצא, אתה לא מבין, גבי שמיים מה תפעל, עמוקה משאול מה תדע, ארוכה מארץ מידה, וחווה מן ים, אתה לא מבין כלום, הכל גדול עליך, תול יותר מדי, מה אתה, יש לך טענות, אתה לא מבין כלום. אז מה אומר לו איוב כתשובה לדבר הזה? אז התשובה של איוב זה בעצם בשני פרקים באיוב, י' ב' ב' ג'. עונה להשם? הוא לא, הוא עונה לצופר הנעמתי. זאת אומרת, צופר הנעמתי, אני אומר, זה מה שאני חזרתי ואמרתי, לכאורה, כשאתה קורא את איוב, אתה רואה שכולם, כל שלושת הרבים ואליהו והקדוש ברוך הוא בעצמו, לכאורה אומרים אותו דבר באיוב, מה אתה מתלונן, אתה לא מבין כלום. אבל כל אחד מהם הוא אחר וכל אחד מהם שונה, ולכן צריך מאוד
לדייק מי שלומד ספר איוב, אבל פה, אז צופר הנעמתי, אחרי הטענות של איוב, אומר לו צופר הנעמתי, אתה לא מבין כלום, השם גדול עליך, איך אתה יכול להבין? הוא מאשים את החטא שלו, אבל. מה? הוא מאשים את החטא שלו, אומר לו, עשית חטא? כן, הוא אומר, אתה, כולם מאשימים אותו, אתה לא בסדר, ואם אתה חושב שאתה בסדר, כי אתה לא מבין כלום. אתה לא מבין מה זה חטא, אתה לא מבין מה זה עונש, אתה לא מבין מה זה כלום. גדול עליך כל הדבר הזה, השם שקר. עכשיו, מה איוב אומר לו? אז איוב מתחיל להגיד לו, תשמע, יכול להיות שזה נכון, זה מה שאתה אומר, אבל מה אני יכול לעשות? זאת אומרת, נכון שהקדוש ברוך הוא, יש לו מציאות בעולם, שאני מודה, אני לא מבין. הוא מתאר כל מיני דברים, מה שהשם עושה, והוא אומר, אני לא מערער על הכוח של השם, אני יכול להסתכל. הוא מוליך כהנים שולל, הוא שופך בוז על נדיבים, והוא גם מגלה עמוקות מיני חושר. זאת אומרת, איוב עצמו, זה כבר הרבה לפני שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תשתוק ואז תבין, איוב בעצמו יודע שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות דברים שהם לא צפויים או שהם לא לפי צורת החשיבה שלנו, ואחד הדברים שהוא עושה זה שהוא מגלה עמוקות מיני חושך ויוציא לאור צל מוות. דווקא העמוקות, זה רבן אומר, עמוקות זה העיצות, דווקא הדברים הכי עמוקים הם מתגלים מהיעדר החושך. זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא אומר, רק איוב לא שם לב שזה כבר הפתרון למצוקה הרוחנית שלו. כי פה הוא אומר את זה תוך כדי הדברים, אבל הוא באמת נגע בנקודה אמיתית. באמת הקדוש ברוך הוא, אצלו זה בנוי של התודעה מגיע מתוך ההסתרה, ורק מתוך ההסתרה הקדוש ברוך, אדם מגלה את נקודת האור, כי ככה באמת העולם חושך על פני תאום, גם העולם נברא ככה, רק אחרי זה יהיה. ועוד מעט נבין למה זה ככה. אבל אז איוב ממשיך בדיבור שלו, אז הוא אומר, הנה, אתה רואה, גם איוב, אפילו שהוא מדבר והוא לא מדבר, הוא יודע באמת מגלה מכל מיני חושך, רק הוא לא מבין את זה בהתחלה. רק אחרי זה, הקדוש ברוך אומר לו, תשתוק, אז הוא מבין את זה, אחרי 20 פרקים אחרי זה. אבל הוא כבר נגע באמת. ואז איוב מתחיל, ממשיך לדבר, ובעצם מה שהוא אומר לצופר הנעמתי, זה בהמשך, אז הוא אומר לו, מה אני יכול לעשות? אני צריך לדבר את מה שאני צריך לדבר, והי נקטלני לא אייחל, לא זה עם וב, זאת אומרת, גם אם הוא ירוג אותי, אני מחכה לו, אך דרכי אל פניו הוכיח. זאת אומרת, אבל אני צריך להיות מחובר לנקודת האמת שלי, ואני מוכן לשלם על זה כל מחיר. מה שיהיה, אני מוכן לשלם כל מחיר. זה נכון? כן. זאת, ותכף נראה מה שרבנו אומר על הדבר הזה. זאת, ולכן, איוב אומר פה שני דברים, זאת אומרת, אחד הרבי מפנה אותנו פה, אבל זה גם ההמשך. איוב בעצם אומר שני דברים. קודם כל, אני באמת, הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין אותו. בין היתר עושה דברים שאני לא מבין, ובין היתר הוא מגלה את הדברים הכי עמוקים מתוך החושך. את זה איוב בהתחלה לא מבין. הוא כאילו מעלה את זה כקושיה, בסוף התברר שזה תשובה. אבל עוד אומר איוב שצריך לדעת שלמרות שאני לא מבין, שזה פרפזה של הדיבורים של איוב, למרות שאני לא מבין את מה, את איך השם פועל, הוא לא פועל כביכול לפי ההיגיון של בני אדם, אבל מה אני יכול לעשות? מה שאני מרגיש, אני צריך להגיד, מה שאני חווה את הנקודה הפנימית העצמית שלי, אני חייב להגיד. ואתם, והוא פונה לצופר הנעמתי, אתם חנפנים. אתם סך הכל מדברים מה שאתם חושבים שהשם יהיה מרוצה מזה. ואתם לא אומרים את נקודת אמת, וזה לא דיבור אמיתי, והקדוש ברוך הוא בסוף, זה לא עושה רושם עליי, ומסתבר גם לא על הקדוש ברוך הוא, כי הלא
בסוף השלושת הערבים האלו יוצאים לא טובים, הם לא יצאו טוב, למרות שכאילו הם בצד של השם, אבל בסוף הם מתרכזים עליהם, קדוש ברוך הוא כועס עליהם, הם לא ענו טוב. טוב, זה הרקע לאיוב, מאיוב. עכשיו בואו נחזור רגע לנקודה שלנו. רבנו פה אומר בעצם חידוש עצום, שאדם שנפל באמונה, שיש לו משבר באמונה, אז הוא צריך לגדל את האמונה חזרה. זה גם מושג מאוד מאוד מעניין. זה לא שהוא אמונה צריך לגדל אותו, הוא לאט לאט, ואחר כך צריך לטפח אותו שהוא יגדל. זה לא הכל בבת אחד שפתאום אדם יהיה חזק באמונה. זה תהליך. אבל איך הוא מגדל את האמונה? הוא מגדל את האמונה על ידי עצות. עכשיו, איך עצות מגדל את האמונה? זה לכאורה עצות, זה לפי שאנחנו מבינים עצות, עצות זה דבר שהוא תוצאה של האמונה. אדם שיש לו מאמין בהשם, אז אחרי זה הוא יעשה את העצות. ודאי אם אתה אומר כמו רבי נתן שהעצות פה הם עצות התורה, מצוות של התורה, איך זה מגדל את האמונה? בעיקר זה תוצאה של האמונה. ולכן צריך להבין מה העומק של הנקודה הזאת של העצות. מה זה עצות? מה רבנו מתכוון עצות? ואז הוא שולח אותנו לפסוק מפתח, הודה שמך כי עשית פלא, עצות מרחוק אמונה עומד. הודה שמך כי עשית פלא, אומר ישעיהו, שאני אנחנו צריך להודות להשם על העצות הנפלאות שהוא נתן, שזה עצות מרחוק. אז מה הכוונה עצות מרחוק? אז המפרשים אומרים, עכשיו הפרק הזה בישעיהו, אני מבין שהרוב פתחו אותו. אז הודה שמך כי עשית פלא, קודם כל מה שהמהלכים שלך, העצות שלך, הם עצות, הם באמת פיליות. עצות מרחוק, אמונת אומן, ואז מיד אחרי זה מתחיל תיאור של הנפילה של הגויים. שמת מאיר לגל, קריה בצורה למפלה, המון זרים מאיר, לעולם לא ייבנה. זאת אומרת, יש פה איזה תיאור שאצל זה, זה לעתיד לבוא, זה עוד לא קרה, למרות שראיתי תמונות קצת של עזה, קצת של לבנון, נראה לי שכבר באור השם קצת קרה, אבל בגדול זה דברים שעוד לא קרו, אבל אצל ישעיהו זה כבר קיים, כי הוא רואה את העתיד כתור מציאות קיימת. ומה יהיה נפילה של כל הגויים, ואז אחרי שיש נפילה של הגויים, בילה מוות לנצח, ומחה השם אלוקים דימה מעל כל הפנים, חרפת עמו יסיר, ואמר ביום ההוא הנה אלוקינו זה, קיווינו לו ויושיענו, זה השם קיווינו לו, נגיד לו נסחבו. יש פה איזשהו תיאור של מהלך גאולתי, שהוא מקפל בתוכו את הנפילה של הרע, של הרוע, של האויבים. וזה, כל זה, זה פלא, וזה נעשה על ידי עצות מרחוק, ואמונה עומד. אז רבנו מסביר שהעצות מרחוק הם הביאו את האמונה. עכשיו מה זה עצות מרחוק? אז אומר רשי, מה אומר רשי? מי ראה את הרשי? ברית בין הבתרים. נכון. אומר רשי זה ברית בין הבתרים. עצות מרחוק אמונה אומן, עצות שיעצת מרחוק לאברהם בברית בין הבתרים. זה מה שמביא את האמונה. עכשיו שאתה פותח את הסיפור של ברית בין הבתרים, אז לכאורה זה קצת לא ברור. שאלה גדולה. איזה עצות יש בברית בין הבתרים? עכשיו מה שכן יש בברית בין הבתרים, יש באמת תיאור של האיום הגדול על עם ישראל שיבוא בעצם בברית בין הבתרים. אז הקדוש ברוך הוא מראה לאברהם אבינו את כל ההתנהלות של של העתיד לבוא, נכון? כן, כל מה שיבוא, וזה באמת דבר מפחיד מאוד.
שמה? מה שיקרה לעם ישראל, כן. אז אתה יודע, שכל ה... והוא צריך את כל... הוא אומר לו, תיקח את... כתוב, אימה גדולה, חשיכה, נפלה על אברהם אבינו, באמת רש"י מפרש, כל המפרשים מפרשים, על מה חז"ל, שקדוש ברוך הוא מראה את כל הארבע מלכויות, ואיך הם יהיו כזה סכנה לעם ישראל, ויגמרו כזה חורבן, ובאמת אברהם מפחד. וכתוב, אימה גדולה נפלה על אברהם. ואז מה אומר לו קדוש ברוך הוא? אין שם עצות, יש רק עצה אחת שקדוש ברוך הוא אומר לו. אל תירא אברהם. יש עוד עצה, הרב. איזו עוד עצה? צא מההצטגנות. אוקיי, זה אפשר, אפשר. צא החוצה, צא החוצה, וגם פרשתם מהמזל שלך, שזה בעצם אותו דבר. כי בעצם, כדי לתת, להגיד לבן אדם, תלך, תצא מהמרחב הנוחות שלך, לא, מה זה צא מהמזל שלך? זה, יש לך איזשהו מהלך, מהלך שאתה מכיר אותו, אתה יכול לצפות בו, אתה יכול גם לחשבן אותו. עכשיו, כל אחד עם המהלך שלו, עכשיו הוא עזוב את הכל, צא החוצה. וזה בעצם לצאת מכל הדברים שאתה בונה להם, שאתה מכיר אותם, שאברהם הוא לא ילד, הוא כבר עבר מהלך שלם, וניסיונות, ויכוח. תלוי איך אתה מחשבן את הניסיונות, בברית בין הבתרים, באיזה שלב הוא בניסיונות, או ודאי הוא עבר חלק מהניסיונות, הוא עבר, עזב את חוץ לארץ, עבר מה שעבר, ויש לו איזה מהלך, יש לו מהלך בעבודת השם, שאומר לך, צא מהנוחות שלך, זה לא רק צא מהנוחות שלך, בגש מול ותלך תהיה עובד השם, אברהם הוא כבר עובד השם, אלא מה, יש לו איזה מהלך, קדוש ברוך הוא אומר, צא, צא מהמהלך, פה צריך עכשיו לצאת לגמרי. עכשיו, מה צריך כדי שבן אדם יוכל לצאת מהמקום הנוח שלו? הוא צריך לא לפחד. אל תירא אברהם. זאת אומרת, העצה שאני חולטה לך, כמו שאני אומר לך, לך, לא יודע מה, לך לשם, לך למקום לא מוכר, או הפוך, לבוא אני אומר לך, תכנס לישיבה. תסתכל עליי, לא, אל תפחד, אל תפחד. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר לאדם שהוא צריך לצאת ממרחבי הרגילות שלו ומהמקום שהוא נוח לו, אז הוא חייב גם לקבל את העיצה כדי לעשות את הדבר הזה. אל תירא, אל תפחד. עכשיו, למה לא לפחד? אז מה בנוי על הדבר הזה? עיקר לא לפחד כלל, רבינו אומר, עיקר לא לפחד. כל ליקוטי מורן בנוי על הדבר הזה. למה לא לפחד? כי יש השם בעולם. והשם מנהיג את המציאות, וזה כל הנקודה של ברית בין הבתרים. אתה רואה את המהלך ההיסטורי, הגיוני, טבעי של העולם, והוא, ועכשיו אני מדבר על מהלך של כלל ישראל, אבל זה נכון גם על הפרט. זה דבר מאוד מפחיד, מלחיץ. אתמול מישהו, לא מתמול, לפני שבוע, לפני כמה ימים, אז הייתי באיזשהו מקום, אז אנשים דיברו לי, וואה, לא יודעים מה יהיה לי, לפני הבחירות באמריקה, טראמפ, לא טראמפ, לא יודע, אולי... כל הסכנה, אם לא נצליח, אם לא ייכנס טראמפ, מה יהיה? זה יהיה הסוף של עם ישראל. אמרתי, תקשיבו, הסוף של עם ישראל לא יהיה, זה הקדוש ברוך הוא דואג לנו. אולי זה יהיה הסוף של אמריקה, אני לא יודע, אבל זה, אנחנו בסדר. אז, אז... מה? אז מה עשינו? שמה? למה? זה בוא... טוב שאמריקה ישרוד, אנחנו בסדר, טוב שם. כי זה לא סוף של אמריקה, זה מה ש... זה לא סוף של אמריקה, לא, אמריקה זה בסדר, זה חברים שלנו. בכל אופן, מה רציתי להגיד? שהנקודה הזאת של האל תירא, הנקודה הזאת של האל תירא, הוא באמת נקודה מהותית. הרבנו אומר... איזה עצה, עכשיו איזה עצה, עשית פלא עצות מרחוק אמונת אומן, מה העצות שאיתו אתה יכול להגיע למה שישעיה אומר, שאתה תראה את הגאולה, אתה תראה את כל נפילת הגויים ואתה תראה את כל הנפילה של הרוע, בילה המוות לנצח, זאת אומרת הפסוק הזה בישעיהו, הפרק הזה הוא מתחיל כמהלך כללי של גאולה לעם ישראל, אבל ברגע שזה ממשיך, מגיע לבילה המוות לנצח, הוא מהלך המוות, הוא יהיה צערה, פה מדובר על מציאות שכבר אין רוע, כל הרוע נעלם, גם במישור הכללי, גם במישור הפרטי. איך אדם מגיע למקום הזה? על ידי, במילים אחרות, צריך אמונה,
כדי להגיע לדבר, איך אתה מגיע לזה? אתה מגיע לזה על ידי שאתה קבל את העיצה, והעיצה זה לא לפחד. אבל איך אדם יכול לא לפחד? ממאיפה הוא יבוא המקום הזה של לא לפחד? אז רק שנייה, אז פה רבנו אומר, מדבר משהו ש... מפותר לעצום. אומר רבנו צריך להגיע לבחינה של צעקת הלב לבד בלי קול, בחינת ממעמקים קרתיך השם מאום קדלימה. עומק הלב זה בחינת עצות, בחינת מים עמוקים עצה בלב איש. פה צריך להגיע למשהו, על הקודם דיברנו על צעקה בלי מילים. רבנו דיבר על כך שלפעמים יש מצב שאדם צועק ואין לו מילים וזה עוזר, רק כשיש לו נפילת אמונה הדבר הזה לא יעזור. עכשיו רבנו אומר תקן את האמונה, צריך להגיע לעומק דליבה, צעקה שהוא מהלב. זאת אומרת, מה זה צעקה מהלב? דיברנו על כל מצעקה בלי מילים, מה זה צעקה מהלב? אז צעקה מהלב בעצם זה חוויה פנימית שהוא נובע מעומק הלב, מעומק דליבה, מים עמוקים עצה בלב איש. עכשיו המדרש אומר שהפסוק הזה, מים עמוקים עצה בלב איש, זה הפסוק אומר זה במדרש בראשית רבה, אומר על יהודה והיגש אליו יהודה. אז המדרש מביא שם את הפסוק מים עמוקים בלב איש, ואיש חכם איש תבונות יד לנה, זה כמובן ההמשך, שצריך להוציא את ה נקודה הפנימית שאיפה הוא נמצא, מים עמוקים בלב איש, זה אצל יוסף. והיגש יהודה ליוסף, יוסף זה הצדיק, ויש לו איזושהי נקודה פנימית של אמונה, שיהודה יש לו את החוכמה להוציא את זה, לגלות את זה בעולם. מה הנקודה של יוסף? מהי הנקודה של העומק של יוסף, שיהודה צריך להוציא, ולהוציא את זה, זה ממקום כל כך עמוק, זה לא במציאות. מה הנקודה הזאת? זה אנחנו יודעים שהנקודה של יוסף זה באמת הנקודה של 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 אמונה. זאת אומרת, כשברוך הוא אומר, יוסף אומר לפרעה, את אלוקים אני אראה. זאת אומרת, הנקודה הזאת של החוויה הפנימית שיש השם, השם מנהיג את העולם, זה נקודה כל כך פנימית שאתה אפילו לא יכול לבטא את זה, נמצא אצל צדיק, אחרי זה נגיע בהמשך, מה התפקיד של הצדיק, מה התפקיד שלי מול הצדיק, איש תבונות יד לנה, מי זה? זה אני, זה יהודה, זה... האם איש תבונות יד לנה זה יהודה או זה יוסף? זה הצדיק או זה מי שמקורב לצדיק, מי יכול להוציא את העיצות האלה? בסדר, נדבר על זה. אבל בעצם זה אומר שיש מקום שהוא פנימי בלב, בחוויה של האדם, שבה יש השם, זה אפילו לא יודע אפילו להגיד את זה במובן של אמונה, זה עמוק בתוך הלב, וזה כל אחד ואחד חייב לבוא עם זה מהמקום של החוויה הפנימית שלו, איך מתנהל המציאות מהמקום הזה שהוא מעבר למילים. וברגע שאתה מתחיל לתת לו מילים, אז אתה כבר מסתיר אותו. גם אם המילים האלו הם מילים של תפילה, מילים של צעקה, זה בסוף זה מוחצן, זה חוויה פנימית, איך אדם חווה את המציאות של העולם. עכשיו כל אדם, מכיוון שכל אדם נברא בצלם אלוקים, אז ממילא החוויה הזאת היא נמצאת, זה חידוש הרבנו, זה נמצא אצל כל אדם בפנים, בפנים. זה נמצא שם. רק צריך להיות קשוב לזה. צריך רק לחוות את זה. אז קודם כל לחוות את זה, זה היצע. היצע היא שבימין בהשם. אל תפחד, אל תירא. זה היצע. אבל הדבר הזה הוא אפילו מעבר לאמונה, כי גם אמונה יש לו מימד מסוים שאדם מנסה לבנות איזשהו מבנה כזאת של אמונה, איך להסביר, אפילו נכון, בדרך כלל אנחנו אומרים יש אמונה, יש דת, אבל גם בעניין של אמונה יש הרבה ספרי אמונה שמנסים להסביר מה זה אמונה ואיך אדם מרגיש את זה, זה הכל נכון, אבל יש גם משהו יותר פנימי, וצריך ללכת למקום הזה. מה שיוב אומר, אני לא יודע איפה זה, זה נקודת האמיתית של החוויה הפנימית, הפנימית ביותר של הבן אדם. אומר רבנו, הדבר הזה קיים שם, אתה יכול לגשת לזה, אתה יכול, לפעמים צריך את הצדיק, אתה יכול להשתמש בזה. אתה נפלת באמונה,
זה באמונה, זה ברובד של של החוכמה, של הידיעה. פעלת באמונה, אתה כבר לא בטוח בזה שהכל לטובה, אתה לא בטוח בזה שהקדוש ברוך הוא מסדר את הכל לטוב, שמנהיג את העולם בצורה נכון, כמו איוב, אתה נפלת מהמקום הזה, או גם אם אדם לא מנסח את זה בצורה ככה, זה לא שיש לי קושות על השם, יש לי קושות על המציאות, על החיים, אדם כועס, למה אדם כועס? למה אדם מתייאש? למה אדם נהיה מתוסכל? כי באיזשהו מקום הוא איבד את הנקודה הפנימית הזאת של ה... יש השם, השם מסדר את הכל, השם מנהיג את הכל, השם מדייק את הכל. אתה צריך ללכת למקום הזה, אומר רבנו, המקום הזה קיים, רק צריך להחשיך את המילים. ולא רק זה, ברש החושך והדר נהורה. באמת, רק אדם, וזה הסבר, הוא אומר רבנו, זה אדם ממעמקים קראתיך השם. וממעמקים קראתיך השם, שהוא אומר שזה הבחינה של, של העיצה, מהעומק, העיצה, הדבר הזה, ממעמקים קראתיך השם, זה בעצם... השורש של של ההתנהלות של האדם בעולם. זאת אומרת, קודם כל צריך להיות לחוות את המעמקים. אדם שחווה את הזה שהוא עכשיו, זה קצת פירוש אחר ממה שבדרך כלל אנחנו אומרים ממעמקים קראתיך השם. מעמקים קראתיך השם, אנחנו בדרך כלל אומרים זה מצב לא טוב במציאות של מעמקים מבחינת קשיים או מקומות קשים. אומר רבנו לא, ממעמקים, מהמקום הכי עמוק בתוך חכה, אחרי שאתה משחרר את הכל ואחרי שאתה בעצם לא מנסה אפילו להבין ולחשוב וליישב ולסדר ולארגן, רק מהמקום של עומק החוויה של הבן אדם, זה נקרא ממעמקים, כי אתה נוגע מהמקום הכי עמוק, אתה בעצם נוגע בבריאת העולם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז אם אתה יכול ללכת למקום הזה ושמה לשהות במקום הזה, אז מהמקום הזה ייפתח, יגיע עיצה. לא עיצה, רק שנייה, לא עיצה במובן של מה לעשות מחר, עיצה במובן הזה שמהמקום הזה, אם אני יהיה במקום הזה ואני לא אפריע למקום הזה ואני אוכל לגעת במקום הזה, אז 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 אני אצמח מהמקום הזה. עכשיו זה קשה, זה תיאוריה, אבל לא תמיד זה עובד, ולכן רבנו בתורה בחלק ג' שלא לדבר שם, אומר רבנו לדלות ולגלות המים הנעל דהיינו רייצול, וזה צריכים יש תבונות. מה שאמרתי זה נכון, בעיקרון זה נכון, שאדם רק אם הוא יהיה במקום הזה, בעצם זה שיש לו נשמה אלוקית, אז בעצם המקום הזה זה יגדל את ה... הוא יתגלה הנקודה שתמונה בכל אחד ואחד, הנקודה של אל תירא, הנקודה של האמונה, זה נמצא בך. אז באמת בעיקרון לא צריך כלום, אבל מכיוון שהמציאות היא מורכבת יותר, ולכן צריך איש תבונות שעוזר לך לדלות ולגלות המים הנעל, וזה צריכים איש תבונות. וזה המכינה של יהודה ויוסף, איך אני מוציא את הנקודה הזאת מעצמי על ידי חיבור לצדיק או על ידי פעולות אחרות. נדבר על זה שנגיע לגמל. כן, מה רצית להגיד? אני אין את זה רבה. הכל אבל מתחיל מהעצה שהיה מדבר על העצה של אברהם אבינו. שם הכל מתחיל, בואו, מאיזה עצה? כלומר, איך מגיעים מהעצות אל האמונה לעצות מבחינת הלב? מאיפה זה מתחיל? לא, זה מה שאני אומר, שזה התברר שהתרגום של עיצה או הפירוש של עיצה זה לא רק, אחרי זה יש עוד קומות, אבל הקומה הבסיסית של עיצה זה לא עיצה ליקוטי עיצות, מה לעשות. זה לא עכשיו, הנה, אני אתן לך עיצה, תתבודד, אני אתן לך עיצה, תניח תפילית. לא עיצות כאילו. אבל העיצה זה של לא לפחד ולצאת מסגנו, זה מה שהעיצה שמדבר עליו. כן, העיצה. כן, העיצה זה השורש ההתחלה, זה בעצם, יש אדם נופל בחושך, זה חושך רוחני, חושך קשמי, אז העיצה, אם אפשר לקרוא לזה עיצה, בעצם, אל תברח מזה, בעזרת השם, תצא מזה מתי שתצא מזה. אבל אל תברח מזה, במובן הזה שאל תתעלם מזה. אתה שם, אתה בחושך, אבל בחושך זה מקום מאוד עמוק. ואם לא תפחד, זה היצע, אם לא תפחד מהמקום הזה,
אז זו, ואתה שמה, אז מין במקום הזה, ואתה אתה מחובר לנקודה העצמית שלך, זה מה שגם איוב אמר. מהמקום הזה זה יתחיל לצמוח האמונה ויתחיל לצמוח בפועל מה צריך לעשות. אני אומר שוב, באופן עקרוני, בפועל גם צריך עזרה פה, יש תמונות יד לנה. זה השורש של החלק הראשון? בהתחלה רק לבינתיים, או הסוגריים אומרים שזה ממש עצות מעשיות. עצות? מעשיות, ככה נשמע. אני חושב הפוך, זאת אומרת, עצה בנפשם. כן, אז מהסוגריים האלו, שזה בכלל, זה סוגריים לא ברורים, כי הלא רבי נתן אומר שבכמה מקומות על התורה הזאת, שהעיצות פה זה קשור לעיצות של המצוות, של התורה. אז על ידי עיצות שמתגלים בעולם, היינו שיודעים בעולם לתקן עצה לנפשם, כל אחד ואחד מה שצריך. אז לכאורה מה זה קשור למצוות? אלא מה? על המצוות הלא, זה לא כל אחד ואחד, זה אחד לכולם. בסדר, זה לא קושיה מה שאני אומר, יש בזה הרבה תשובות. אבל שנייה, רק אני אוסיף את המשפט, אבל בעצם זה בדיוק הנקודה. שיש כמה וכמה שלבים בעיצות. בסוף זה מגיע גם למצוות של התורה. ולפני כן, אולי לא יודע אם זה אף סוף, בסוף זה מגיע לעיצות של הצדיק, של הליקוטי העיצות, או כל הצדיק שיש לו עיצות. ולפני זה יש גם עיצות של התורה, ויש גם עיצות שאדם נותן לעצמו עיצות. אבל כל זה בשלבים יותר מתקדמים, אפשר לומר. אבל השלב הראשון הבסיסי זה באמת השלב הזה, שאדם מתחבר לנקודה של מה שנכון לו, כמו שרבי נתן אומר, שזה כל אחד ואחד מה שצריך, במובן הזה שזה מאוד מאוד אישי, זה מאוד מאוד קשור לחוויה האישית הבסיסית, שאני לא מפחד מהחושך, מכיוון שאני יודע שבחושך הזה זה מתגלה, קודם יש את החושך ואחר כך מתגלה, בתוך החושך מתגלה את הדברים הכי עמוקים. זה כמו שאדם, הרבה פעמים כשיש כל מיני רעשים, שיטות כאלו גם במזרח להבדיל. וקודם כל צריך להרחיק את כל הדברים שמפריעים, את כל הדברים שמסיחים את הדעת ואת כל קודם כל צריך להרחיק את הכל, להשקיט את הכל, להשתיק את הכל. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאיוב. אתה מרוב מילים או מוזיקה או לא משנה מה, מרוב תוכניות, מרוב מצוות, מרוב לימוד תורה, מרוב, אתה יודע, כל אחד מהמרוב שלו, אז הוא בעצם בורח מהחושך. אל תברח מהחושך. החושך במובן לא של רע, חס ושלום. החושך במובן של היעדר עצה. חושב שאני לא יודע, אל תברח מזה, תשאר בזה. ובמקום הזה תזכור רק דבר אחד, אל תפחד. ומהמקום הזה, מכיוון שזה מובנה בתוך האדם, שיש לו שורש נשמה, והנשמה הזאת היא אלוקית, אז אם אל תפחד, מהמקום הזה, מהמקום הכי עמוק, עמוק, בדיוק שהוא מתאים לך ושייך לך, מהמקום הזה, אז באמת יתחיל לגדל אמונה. אני אומר שוב בסוגריים, זה רבנו אומר, כן, אבל צריך עזרה בזה. יש תבונות יד לנה, בסדר? דבר איך זור זה. כי זה בעצם נותן לך להגיע לחוויה הכי בסיסית של ההוויה שלך. זאת אומרת, ברגע שאתה ככה, ברגע שאתה עסוק, אז יותר מה לעשות ואיך להתקדם, אז אתה לא חושב יותר מדי. גם אם אתה חושב, אז זה רובדים יותר חיצוניים. ברגע שהאדם עומד ותקוע במערכות כפולות, אז מהמקום הזה זה כאילו הסרת את כל ה... אפשר להגיע לזה בלי לסבול? זה לא קשור לסבל. זה לא צריך לסבול בשביל זה. לא צריך מכות מופלאות כדי להגיע לחושך? זה תוצאה. אם לא תפתור את זה, אתה תחטוף מכות מופלאות. בכיוון שנפילת האמונה הוא בעצם גורר בעקבותיו גם מכות. אבל זה לא בהכרח. זה תוצאה. זה לא גורם. זה לא הסבל שגורם לך להגיע למקום. זה הרב אורי, כן. אתה רצית להגיד משהו.
נראה לי שהביטוי הכי מעשי של אמונה זה היכולת לעשות את המצוות. ולכן ההערה בסוגריים הזאת נכנסת שמה. זאת אומרת, אם אדם יש לו עצה, זה הביטוי לאמונה שלו. לא מדובר רק על הרובד החווייתי של אמונה. שואלים בן אדם, נסעת ונתת באמונה? מה שואלים אותו? חווית את זה שהכל כל הפרנסה מהקדוש ברוך הוא, או שואלים אותו, גזלת או לא גזלת? ברור שבסוף זה חייב לבוא לידי ביטוי בהתנהלות, כי אחרת זה בלוף. ברור. ברור שבסוף, זה מה שאמרתי, ברור בסוף זה צריך להגיע עצה למעשה וקיום מצוות ונשאת נתת אמונה, אבל זה חייב לצאת החוצה. זה לא יכול להישאר ברובד, מה שאני קראתי, הרובד החווייתי. רק אני אומר שזה צריך להתחיל מהמקום הזה. מהמקום הזה אדם מתחיל לגדל את האמונה, והוא מתחיל לגדל את האמונה מהמקום של היעדר. ואז יש היעדר, ואת ההיעדר הזה אתה צריך למלא, אבל צריך למלא את זה לא על ידי עיסוק כזה או אחר, גם עיסוק רוחני, אלא הוא מגדל את זה על ידי שהוא הולך למקום כביכול של ההיעדר, והוא לא מפחד. ברור שאחר כך זה צריך להיות למעשה, זה לא יכול להישאר ברובד הזה. ברור, אבל אני חושב שזה מה שאמרתי, יש עוד שלבים, יש שלבים של היצע, יש שלבים של מצוות התורה, יש שלבים של מידות טובות, יש שזה חייב לבוא לידי ביטוי, אז יש גם עצות למעשה, זה לא רק זה, השאלה היא מה נקודת השורש, מאיפה הדבר הזה מתחיל, במקום הכי עמוק, הכי פנימי של זה, רבנו אומר, יש לך נפילת אמונה, נפילת אמונה, תלך למקום הזה הכי עמוק בלב, שאין לזה אפילו קול, אתה אפילו לא צועק בקול. אתה אפילו לא צועק, זה כאילו, מה זה צעקה בלב? זה כאילו תחושה פנימית של הלב, ברגע שאתה מתחיל במערכות כפולות לחצין את זה, אפילו בתפילה, תפילה זה טוב, זה לא רע, זה לא, בדרך כלל אנחנו אומרים מוחצן, יש לזה קונוטציה שלילית, אבל לא, ההפך, שאדם מתחיל לצעוק ומתחיל להתפלל, זה נפלא, אבל יש מצב שגם הצעקה הזאת, גם צעקת הלב, זה לא יכול לעבוד, זה לא יכול לעזור, כי אתה עדיין לא הגעת לשורש של הדבר הזה, אתה ברובד יותר חיצוני, ולכן צריך לצעוק בלב, אבל צעקה בלב זה לא באמת צעקה בלב, צעקה בלב בלי קול, זה בעצם להתחבר מהמעמקים, מהמקום הכי עמוק, מעומקא דליבה, עומק הלב, ורבינו אומר, זה הנקודה של העצה, זה אם בעומק הלב אתה חש, אתה חווה את ההיעדר הזה, אתה חווה את הריחוק הזה, ומהמקום הזה אתה לא מפחד, ואז מזה אתה יכול לגדול, אתה יכול לצמוח מהמקום הזה, להתחיל לגדל את האמונה. אפשר להוסיף על נקודה אחת לגבי ברית בין הבקרים, יכול להיות שהייתה שם לחזק את מה שאתה אומר, אולי זה כיוון אחר, אבל אני חושב שזה אותו עניין, שברית בין הבקרים, שקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו גרז, ערכה בארץ לא להם, יכול להיות שזה הייתה. זאת אומרת, כביכול יש לנו ברית עצומה ונוראה שקורית בין הקדוש ברוך הוא לבין אברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא אומר, שמע, תהיה גלות, תהיה גלות קשה, תהיה חושך קשה, והגלות היא חלק מהתיקון. זאת אומרת, להיות בתוך המקום הזה של, של הגלות, לקבל את הגלות בתוך מקום שזה מה שבסוף יהיה לי את האמונה, כי כשרבנו אומר שייתן כל אחד יצא לנפשם, כל אחד מה שצריך, הכוונה זה קודם כל להרגיש את החוסר. כאילו אם מה שישוע אמר, אתה חייב קודם כל להרגיש את החוסר, להרגיש קודם כל מה חסר לך. בלי לדעת מה חסר לך, אתה גם לא תוכל להגיע למקום של האמונה. אם מעמדים קראתיך אשר, אז בפשט הפשוט, וגם ככה חבל הבינו את זה, שהכוונה זה למקום של קושי, למקום של חיסרון, למקום של, כן, אדם צריך לפעמים למקום נמוך, כן, אדם צריך להגיע לשפלות, אדם צריך להגיע את החיסרון שלו, כן, ולא לברוח מהמקום של הגלות, לא לברוח מהמקום של החיסרון, וזה המקום שבסוף מכניך הנבנה, שמצמק לו את האמונה. אתה לא יכול באמת להגיע, עוד פעם, אדם שנפל מהאמונה, בלי לקבל את הגלות באהבה. כן, כן, אני לא יודע, באהבה, זו מילה שהייתי אומר, הייתי אומר, לא לפחד מזה. זאת אומרת, נכון, זה אני מסכים, זה כל הנקודה שם. צריך להיות, ללכת במקום הזה של לא להם, מקום של הזרות, מקום של הריחוק, מקום של הגלות.
ואם אל תפחד שם מהמקום הזה, אתה למה לא לפחד? לא לפחד כי בסוף זה כל חלק מההנהגה האלוקית של המציאות. אז להתחבר לנקודה הזאת שאתה מדבר, מה נמצא שם בתוך עומק הלב, נגד האדם שנכנס, מה הוא מוצא? שם, חושך, בתוך החושך יש השם. נמצא את השם, ואני חושב שגם העצה נמצאת שם, נמצא פנימית. אגב, יש בעיה טקסטואלית בתוך הקטע הזה, הוא אומר פעם אחת, עצות מבחינת עומק הלב, מסביר. אז הוא אומר, ועומק הלב הוא מבחינת עצות, יש שם בעיה. אז אני חושב ששני הדברים נמצאים שם. איך תסביר, תפרט, איך העצה נמצאת שם? לא שאני לא מסכים איתך, אבל... בהנחה שאדם עושה את מה שהסברת, שהוא מצליח להיכנס לתוך מקום חשוך, אז יכול להיות שיש שם משהו חווייתי כזה, כמו שקראת להשם, נקודה של אמונה. אבל גם העצה הפנימית נמצאת שם. יש עצה חיצונית. כן, לגמרי. כן, אייל. אני לא מתחבר לי, כשאנחנו מדברים על אברהם אבינו, אברהם אבינו היה לו את הניסיונות, לא ברח מהם. לא נראה שהיה לו נפילת אמונה שם בניסיונות האלה. הוא מגיע לעצה, זה לא הדוגמה שלנו, הדוגמה שלנו... לא, יש לו נפילת אמונה, חז"ל אמרו את זה. במעלה, בדיוק, הוא נפל כזה באמונה, חז"ל אמרו. אז שם זה... כן. זה מדרגה שלו, זה לא מדרגה שלנו, אבל בשביל אברהם אבינו זה היה בחינה כזאת של נפילת אמונה, כן. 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 אם הוא לא היה נופל, אז לא היו קוראים כל הגלויות? אתה יודע. זה כזה טרטי וסרטי. כן. אבל הוא היה חייב ליפול כדי שיהיה גלויות, כי חייב את הגלות. הוא נפל כי הוא ראה את הגלויות. כן, כן, כן. ואז הוא צריך את היצעה, באמת, נכון? אם לא היה לנו נפילת אמונה, אז כאילו, מה היינו עושים? לא היה לנו תקנה, לא היה לנו תיקון. אבל בגלל שזה אברהם אבינו, היה לנו נפילת אמונה, אז היה לו ברית בין המטרים, אז היה לו היצעה, אז עכשיו זה יכול להיות בשביל נוסר, כן. אני, באופן אישי, לא כך מתחבר, אני יודע שאני לא צריך פחד, זה בעיניי, לא כך מתחבר איזשהו מהלך שכלי יותר, כי לא, הרבה פעמים המצאתי מפחד במקום מסוימים, ובכל זאת הלכתי לאותו עניין, ודווקא מתוך המקום הזה התרחב לי שם משהו חדש, איזה אור חדש במציאות, ואני רוצה שכאילו הפחד הוא איזה מנגנון שדווקא אפשר להשתמש בו כדי לגלות מחוזות חדשים או עצה חדשה או אור חדש של השם, ו... כן, אני לא יכול לסמוך עליו. מה, אם אני אפחד, אז אני לא אעשה את זה. אם לא תפחד. ואם אני אפחד, אז אני לא אצא לדרך. אברהם אבין, לא פחד. אני לא יודע אם לא פחד. אבל אני בטוח בעומק הדליבו ובמקומות הרבה יותר גדולים בלב שלו, שבסוף מה שמסובב פה זה השגחת השם. ושם הוא ידע, אני הולך כי יש לי ציבור. גם אני אפחד, גם אם לא. ואני יודע שיש לבטח שם... והסתרה שבתור הסתרה גם בוודאי הוא נמצא שם, ובסדר, אני מפחד, אז אני יחד עם הפחד. וזה משהו שמתמוסס הרבה פעמים, כאילו שוקעים לתוך חוויית הפחד, ואז הוא נעלם, ושם יש אור חדש בדם. אבל אני אסתמך על זה שאני לא מפחד, איך אני לא אומר? אתה אומר, מה קורה אם אדם לא מצליח ללכת עם העצה? בסדר, אז אתה יודע שיתקדם כמה שאתה יכול, אבל העיצה, זה העיצה, העיצה, אל תפחד, אל תירא. אז אתה אומר, אני לא מצליח, בסדר, אתה יודע, עזרת השם, אפשר להתקדם ולהתפלל. לא יכול לסמוך עליו. אולי זה הגלות שלו, אולי זה סוג של גלות. שהוא לא יכול להגיע לאי הפחד, כן, גם יכול להיות, כן. זה הגלות של האדם, שהוא לא יכול להגיע כרגע, הוא שהוא מפחד. פחד זה רגש, זה לא מצב נצחי. ואגב, הרבה פעמים נגיד, הנפילת אמונה שלי, נגיד, דווקא מפחדים שאוהב לי בראש. מה יהיה, איך יהיה בו, יש לי נפילת אמונה, ואז אני רוצה לסבור. בסדר, בסדר. טוב, אז אחרי זה רבנו אומר שזה דבר מעניין, כי אחרי שאדם יגיע למקום הזה, למקום הזה שעיצות, וזה יתחיל לגדל את האמונה, אז... נתקן, ואז באמת המהלך הזה הוא מהלך פילי, ועל ידי זה נתקן ומקבל רפואה למכות המופלאות, וגם תפילה זה פלא, אדם שהוא בעצם
קיבל את העיצה הזאת, הפילית הזאת, שרבנו קורא לו פלא, הוא הלך למקום הזה של העומק, אז הוא גם, יכול, גם יקבל מכות, גם יקבל רפואה, כי גם עצם זה שהרפואה, מגיע הרפואה, זה גם משהו פילי, וגם יוכל להתפלל, כי גם תפילה זה פלא, וגם זכות אבות, וזה רבנו חוזר פעמיים. לכן זכות אבות, בבחינת נגד אבותם עושה, עשה פלא, וזה אנוכי תרגלתי לאפרים, זה בחינת עצות, כמו שכתוב, העם אשר ברגליך, אוכלים אחר עצתך, ככם על זרועותיו, זה בחינת זכות אבות, שהם זרועות עולם. ולא ידעו כי רפתים, כי באמת על, זה, על ידי זה נעשה רפואה. זאת אומרת, על ידי העצות, בסדר, נעשה רפואה, זה אמרנו, כי העצות מחזירים לך את האמונה, והאמונה בסוף היא מביאה לרפואה, אבל בעיקר מה ש... פחות לפי הקטע הזה, בעיקר מה שמחזיר לך את ה, את ה, את ה, את האמונה, מה שמביא לך את הרפואה, זה הזכות האבות. שזה מעניין, כי ראינו את זה קודם, אז רבנו אמרנו, לכאורה זה הדבר האחרון. קודם כל יש רפואות, אין נפל אמונה, אז הרפואות לא עובדות. ואחר כך הפתרון האידיאלי זה תפילה, אבל גם זה לא יעבוד כשיש נפילת אמונה. וגם זכות אבות לא יעבוד. פה בדרך חזרה רבנו מציג את זה כאילו שהשלב המהותי והמרכזי זה שהזכות אבות יתחיל לעבוד לך מחדש. ואז הזכות אבות, אתה יכול להתרפא מבחינת זכות אבות. גם הדברים האחרים, הוא מזכיר גם תפילה, גם מופרות, אבל זכות אבות הוא מזכיר פה פעמיים. עכשיו למה זה? מכיוון שבעצם, וזה אני חוזר לברית בין הבתרים, לפסוק שהוא הפסוק המפתח לכל המהלך הזה. העניין הזה של לא לפחד, אל תראה אברהם, יש לו בעצם, הייתי אומר, שני מרחבים. קודם תיארתי את זה כתור חוויה אישית פרטית, שהאדם נכנס לחושך, ומהמקום הזה הוא פוגש את הנקודה הכי שורשית, בעומק הלב של הקיום האלוקי, ומזה הוא מתחיל לגדול. אבל הסתבר שיש גם עוד מרחב שלא צריך לפחד, או עוד תחום שלם, שהוא גם מהותי לעניין של האמונה, וזה החיבור לעם ישראל. כי אני מזכיר שמה יהיה עם עם ישראל? כי הלוא כל הפסוק הזה בישעיהו, הוא מתאר איך עם ישראל מגיע למצב שבה האויבים נופלים ויש ניצחון לכלל ישראל. רק בסוף בסוף בילה המוות לנצח, זה קשור גם לפרט, אבל קודם כל יש מהלך גאולי של עם ישראל, וזה הנקודה של זכות אבות, שאדם מבין שמה שקורה לו זה לא מתחיל ונגמר איתו, אבל זה קשור עוד לנגד אבותם מעשה נפלאות, זה קשור עוד למה שהיה לפניו ומה שיהיה אחריו, והבחינה הזאת גם שמה חלק מה... זאת אומרת, בנקודת התחלתית שלו, האל תירא, הוא חייב להיות בחוויה הפרטית של האדם הפרטי, שהוא מנותק מכל הקשר. שנייה, אבל כבר מיד אחרי זה, האדם צריך להבין שאל תפחד, אל תירא אברהם, זה לא רק עליך. זה גם אל תראה, כי אתה חלק מתוכנית אלוקית שהוא כולל גם את ההיסטוריה של עם ישראל, ברית בין הבתרים והמלכויות והגלות והגאולה, גם זה אל תפחד. אל תפחד שזה לא, שזה עם ישראל, איך כתוב השיר שם, עם ישראל לא מפחד, איך זה הולך? שם אלוקיך הולך לעם. לא, ששרים. עם הנצח. עם הנצח, לא מפחד מדרך ארוכה, זה זכרתי את זה. אז יש בחינה כזאת של... מפורש בשיר. מפורש בשיר. זה בחינה כזאת. אל תפחד על עם ישראל, מכיוון, אל תפחד עליך, כי אתה גם חלק ממהלך. זאת אומרת, זה מיד, מיד בא אחר כך. לא במובן בזמן. אבל אדם כשהוא צריך להרגיש את העצה הזאת של אל תירא אברהם, אז ברגע שהוא מתחבר למהלך הכללי של עם ישראל, אז מה מתחיל לעבוד? מתחיל לעבוד זכות אבות, כי הוא כבר לא נידון כתור פרט, הוא נידון כחלק ממכלול יותר שלם. אחרי זה הוא כבר יגיע לתפילה ויגיע
לשאר הדברים, אבל לכן הנקודה הזאת של העיצה בעומק הלב הוא נכון גם ברובד של הפרט וגם ברובד של ההשתלחות לכלל ישראל. ישראל, כן, רציתי לדבר. אנחנו כשלמדנו את זה ראינו שהעיצות שכתוב שם בברית בין הבתרים זה לא עצ... במפרשים זה לא עצות ממש אלא הבטחות. לא, זה, ב... זה תלוי איפה. זה ככה מפרש הרד"ק, אבל הוא מדגיש, זה הבטחות של הנביאים. אבל אני הלכתי עם רש"י, רש"י הוא מפרש אחר. הרש"י אומר שזה יצאות ממש? לא, הוא לא מפרש, הוא רק אומר שזה הדיבורים של אברהם אבינו לברית בין הבתרים, ואז אני צריך לשאול, רגע, איזה... אני שאלתי את השאלה איזה יצאות, כן. איפה? בברית בין הבתרים, נכון, נכון. אבל זה כבר, זה כבר עבודה, זה שזה מקושר לברית בין הבתרים, זה, זה, זה עניין של, של רש"י. המפרשים האחרים אומרים לא, זה קשור לנביאים ולהבטחות. גם שם אתה צריך לשאול, כמו שאתה אמרת, יש הבטחות בברית בין הבתרים, אז צריך לשאול מה הרד"ק התכוון או המצודות, איזה עיצות יש בהבטחות של הנביאים, הבטחות אני רואה, איזה עיצות יש. אז הרב ניר, פעם דיברנו על זה, הרב ניר אומר, שמע, אם אתה פותח את ה... את ה, באמת את הפסוקים אתה רואה שהנביאים אומרים לך אל, זה, זה צריך ל, ל, לא רק צריך להיות ישר ולעשות את המצוות ולא סתם אתה יודע לעשות פעולות דתיות, אז כאילו העצות של מייסה כזה מבחינת בעיקר בין אדם לחברו, אתה יכול להגיד זה העצות שכל הבטחות הנביאים זה בנוי על זה שאתה גם תתנהג כמו בן אדם ותהיה בן אדם מוסרי ובן אדם ישר ובן אדם שמתנהל בצורה נכונה, אז אתה יכול להגיד שזה גם העצות, נכון. אני חושב אבל שוב, זה בעצם לקחת את זה למקום יותר רחב של כל מצוות התורה, שזה לא שזה לא קורה, זה קורה, אבל אני חושב זה קורה במעגלים בהמשך, אבל הנקודה הראשונית זה העצה של ברית בין הבתרים שאל תירא אברהם. טוב, אנחנו נעצור פה בשביל מנחה. אני רוצה להזכיר היום יום חמישי ואלו לא היה, אבל בעזרת השם שעה 5 יש שיחה שלי בתוך בית המדרש, נקרא דרך צדיקים, אז למי שלא יודע או למי ששכח כי כבר זמן לא היה, אז שעה 5 פה בתוך בית המדרש. Thank you.